חמישיות משיח באופן סוחר, בחדר חמישיות. גדול משיח, שיהיה לך הרבה בהצלחה שנה הבאה, יש שם יופי של צוות, עשו חיים, תהיו חמישיסטים בגלמן, בסוף שנה תבחור לך, שיהיה טוב, אוהב אתכם, תמצאים. אהלן, גדוד משיח, מה העניינים? דבר מילר, אתם זוכרים אותי? אני הדחתי את גדוד משיח בכיתה ה', עוד קבוצת הגיז, למי שזוכר, בנים, גבריאלי, ה'2. גם מי שלא היה אז אני, דניאל מילר, הדחתי את הגדוד בכיתה ה'. היה לי מאוד מאוד נחמד, היה באמת צחוקים, כל הדברים המפגרים האלה. היום אתם כבר גדולים, יודעים, יש לבנות צרות בצ'כי ולבנים כל מיני דברים. יהיה מרגש ונחמד לראות אתכם נראות ירוקות בצבע האחרון שלנו, עוד בצבע. אתם כבר מתחילים לעשות דברים רציניים השם ולא רק פעולות בשלישי ושבת. וזה מה שאני אישית בתור מדריך שלכם פעם מצפה מכם. אז אני רוצה להגיד לכם המון בהצלחה, שאני אוהב אתכם המון המון המון, ושתצליחו, תעלו למעלה, אמן אמן אמן, ביי ביי. היי משיח, המון בהצלחה השנה, אני מאוד מתגעגעת אליכם, אני ממש אוהבת אתכם. אני בטוחה שתהיו חמישיסטים לדוגמה. זהו, תהנו, נהיה חושב בהצלחה. שלום משיח, רציתי לאחל לכם המון המון בהצלחה לשנת החמישיות שלכם. אני יודעת שתהיו מעולים, אני מקווה שאתם תהנו, תהיו כמו שאתם יודעים להיות, ואני מקווה שאתם זוכרים כמו שאמרתי לכם, ואני אוהבת אתכם, ושיהיה לכם מאוד כיף. טוב, גדוד משיח, אז אמרו שאתם חמישיסטים עכשיו, אז שיהיה הרבה בהצלחה, אוהב אתכם, ותהיו טובים. גדוד משיח, אני אוהב אתכם, אתם הכי תותחים בעולם, שיהיה לכם הרבה בהצלחה, שאתם עכשיו חמישיות, חמישיסטים, תותחים, אל תיתנו לגדולים להשחיל לכם, ואני פה, יש לכם את הטלפון שלי, מי שמעצבן אתכם, תדברו אליי, בהצלחה, חמישיסטים, ביי ביי. חמישיות!